אהלן, שלום לכולם, אני עמית, אני רוכב, מוכר ומתקן אופניים כבר מעל 10 שנים. זה אסף מחברת פאנקייר, נעים מאוד אסף. היום אנחנו הולכים לדבר על מה צריך ללבוש כשאנחנו יוצאים לרכיבה בחורף. מלמטה ועד למעלה, הנה אנחנו מתחילים. טוב, הדבר הראשון שאנחנו הולכים לדבר עליו היום הוא איך אנחנו מתלבשים כשאנחנו יוצאים לרכיבה בחורף. אסף, אתה גם כן רוכב, נכון? יוצא לך לרכוב בחורף. אתה יודע, יכול להגיד למי שמסתכל עלינו מה הבעיה הכי קשה שיש לנו כשאנחנו יוצאים לרכיבה? הבעיה הכי קשה שאנחנו יוצאים לרכיבה בחורף זה נושא של הקור. אנחנו צריכים לדעת לשמר את חום הגוף שלנו על מנת שאנחנו נוכל לשמר את המפרקים כמו שצריך, על מנת שיהיה לנו ביגוד או מעיל רוח שיוכל להגן עלינו מפני הגשם, וכמובן גם לנדף את הזיעה ולשמור עלינו יבשים במהלך הרכיבה, על מנת שלא נתקרר ונוכל לשמור על חום הגוף. מעולה. אני אישית אוהב, אני חושב שהפתרון הנכון ביותר כדי לצאת בחורף ושלא יהיה לנו לא קר מדי ולא חם מדי הוא פשוט להתלבש בשיטת השכבות. אני רוצה להגיע למצב שכשחם לי אני יכול להוריד שכבה, לא להישאר ערום ולהמשיך לרכוב, ואם קר לי תמיד יש לי בכיס או כבר עליי עוד שכבה ואני יכול להוסיף ולהמשיך ברכיבה, לא להתקרר, שלא יקררו לי השרירים ולחזור הביתה בריא. כשאני מדבר על שכבות בעצם אני מתכוון לכמה שכבות שאני אוכל, כמו שאמרתי קודם, להוריד מעליי. השכבה הבסיסית ביותר על הגוף שאני ממליץ היא למשל החולצה הזו. חולצה שלא מיועדת רק לרכיבה, היא מיועדת לספורט, אין לה איזה שהם כיסים מיוחדים מאחורה. מה שהחולצה הזאת יודעת לעשות מצוין זה שני דברים. קודם כל היא יודעת לחמם. החולצה הזאת מניסיוני אחרי כמה דקות אנחנו מרגישים ממש חם למרות שהיא דקיקה, והדבר השני שהיא יודעת לעשות זה לנדף כמו שצריך את הזיעה שלנו. תכף אסף ידבר על מה האפקט בעצם של הרוח על הזיעה ואיך אנחנו פותרים את זה. אז זו שכבה ראשונה שלנו. מעל השכבה הזאת אנחנו יכולים או לשים חולצת רכיבה, שרוול קצר או שרוול ארוך שהיא חולצת קיץ, היא לא חייבת להיות חולצה חורפית, ומעליה אנחנו נשים משהו שיגן עלינו כנגד הרוח. אסף, בוא תספר לנו קצת על המעילים והווסטים שיש לנו. מצוין, אז קצת ככה לפני שאני אגע בנושא של המעילים והווסטים, אני אחדד נקודה קטנה בנושא של החולצה בייס לייר, חולצה טרמית. דבר מאוד חשוב שהיא תהיה צמודה מאוד לגוף, אוקיי? זה החשיבות העליונה של בייס לייר או של חולצה טרמית, מכיוון שאנחנו לא רוצים שיהיה רווח בין החולצה לגוף וככה חום הגוף שלנו יברח. יש לנו שני סוגים של מעילים, אנחנו נתחיל במעיל הראשון. בבקשה. אנחנו יכולים לראות שמעיל הוא אטום למים, אין חדירה לא של רוח ולא של מים. יש למעיל, קודם כל התכונות הגדולות שלו זה באמת לא להרטיב אותנו, אוקיי, לשמור עלינו מפני הגשם, זה אחד שלא נרטב. שתיים, זה בנושא של הרוח, שאנחנו מזיעים ורוח יכולה לחדור אלינו, היא יכולה מאוד לקרר את בית החזה ולפגוע בנו במהלך רכיבה או לעשות אותנו חולים לאחר מכן. דבר שני מאוד חשוב בנושא של המעילים זה היכולת שלהם לאוורר. כמו כאן אנחנו רואים פתחי אוורור, אוקיי, מאוד נוחים בבית צ'כי, שתי פתחי אוורור שמאווררים מצוין בגב, וככה הזיעה יכולה להתנדף לה ולהשאיר את הגוף שלנו יבש. המעיל השני זה מעיל ברמת פרו, יותר מקצועי, אוקיי? שפה יש 100% אטימות למים, זאת אומרת שיש בתפרים הפנימיים הלחמות גומי, אוקיי? שלא מאפשרות כניסה של אוויר ושל מים דרך התפרים האלו. בנוסף, יש לנו גם, זה לא כיסים, אלא פתחי אוורור. וגם יש לנו יכולת לכיס אטום, לשמור דברים שאנחנו רוצים, כמו טלפון או דברים שאנחנו נוסעים איתם במהלך הרכיבה.
פונקציה נוספת שיש למעיל, אוקיי? והחשיבות שלו שהוא יהיה קל משקל. זאת אומרת שלפעמים אנחנו במהלך הרכיבה הגשם נפסק והגוף מתחיל להתחמם ואנחנו רוצים להוריד את המעיל. אז אנחנו יכולים בשתי שניות לקפל אותו לתוך כיס קטן. וקיפלנו את המעיל, יכולים לשים אותו בכיס, קל משקל, יכולים להמשיך לרכב בכיס. טוב, אז הבנו את השכבות שיש לנו למעלה, חולצת בסיס, מעליה או חולצת רכיבה או חולצה אחרת שהיא מנדפת ומעליה מעיל כדי לחסום את הרוח. פשוט כי העיקרון אסף הוא שאנחנו רוצים לשמור על שני דברים חמים. אחד זה על הליבה שלנו, אזור בית החזה והבטן. אם אתם יצא לכם לרכוב כשאתם לא לבושים כמו שצריך, אתם תשימו יד על הבטן, תרגישו שהיא ממש קפואה. והדבר השני שאנחנו רוצים לשמור עליו חם הוא הברכיים שלנו. הברכיים שלנו חייבות להיות חמות, אחרת אנחנו יותר חשופים לפציעות, הרכיבה פחות נעימה. הפתרון שיש לנו לברכיים, זה הפתרון המועדף עליי אישית, הוא שרוולי רגליים. למה שרוולי רגליים? כי שרוולי רגליים, היתרון הגדול שלהם הוא שאני יכול לשים אותם ולהוריד אותם. בתחתית השרוול יש לי רוחסן, אני יכול להוריד, ברגע שחם לי, להוריד את השרוול אפילו בלי לחלוץ את הנעליים, עוצר, מקפל, מכניס מאחור אל הכיס של החולצה, מזג האוויר השתנה, עוצר את האופניים, שם בחזרה את השרוול, הכל בשנייה. השרוול הזה למעשה יש לו בפנים מיקרופליז, דואג לנו לחימום של הברכיים, של השרירים, עושה את העבודה כמו שצריך. אני אישית מעדיף את השרוולים על פני המכנסיים, בעיקר מכיוון שהמכנסיים הם פחות מתאימים לנו לשיטת השכבות, לא נעים לרכב בלי. והדבר השני, המכנס באזור המפסעה, ברגע שנהיה חם, הרגשה הרבה פחות נעימה. אסף, יש לך משהו להוסיף לגבי מכנסיים או שרוולים? לא, רק דבר קטן לגבי השרוולים, שיש גריפר, פס, רצועה, עבה עם הטבעות סיליקון נהדרות, שמה שנקרא שומרות את השרוול במקום שהוא צריך להיות, וככה במהלך הרכיבה כמובן הרגליים עובדות, והוא לא מחליק לנו למטה. בנוסף, המיקרופליז כמובן נותן לנו שמירה על המפרק של הברך, שזה המפרק שעובד הכי הרבה והכי חזק בזמן הרכיבה, ולכן יש לזה חשיבות עליונה. גם אני כמו עמית אוהב את הנושא המדולרי, אני חייב להגיד, אני אוהב לפעמים ככה שהדברים, להשיל אותם מעליי ולפרק אותם במהלך רכיבה מאומצת. דבר נוסף שאנחנו רוצים לשמור עליו הוא כמובן כפות הרגליים שלנו. אתם לא מתארים לעצמכם כמה לא נעים לרכב כשאנחנו מרגישים שהאצבעות שלנו קפואות. האביזרים שבהם אנחנו נשתמש לחמם את הרגליים שלנו הם גרביים וארדליים. אסף, בוא תספר לנו קצת על גרביים שמתאימות לחורף. מצוין. לטובת הנושא הזה יש לנו גרבי רכיבה שמתאימות מאוד לחורף. קודם כל זה פטנט ישראלי של חברת קופרון, אשר שילבה בתוך הבד סיבי נחושת. התכונה הגדולה של סיבי נחושת שהם יכולים לספוח אליהם את הזיעה, ועל ידי כך לשמור על הרגל חמה. אנחנו יודעים שהרגל מאוד מזיעה ומאמצת את הנושא של שחר סביב הנעל, והיכולת של הגרביים גם לנדף וגם לספוח את הנוזלים משאירה את הרגל יבשה, וכך היא יכולה להיות חמה יותר. ואלה הגרביים, אפשר לראות את הצבע שלהם גם כאן, של הסיבי נחושת שמשולבים בתוך הבד. פטנט ישראלי שמוביל בעולם. מעולה. הדבר השני שממש קר לנו, ואנחנו רוצים גם שלא תיכנס לנו רוח ושלא ייכנסו לנו מים לתוך הנעליים שלנו, זה הארדליים. הארדליים מגיעים במידות לפי מידת הנעליים, לא בדיוק אבל בערך, בכל מיני מידות, small, medium, large, extra large, מתלבשות על הנעליים, בדרך כלל קצת קשה להעלות אותן, טיפה אנחנו צריכים למתוח. בתחתית הארדליים, בתחתית הארדליים יש לנו פתחים, גם לקליטים וגם לעקבים, כדי שלא נקרא את הארדליים. הארדליים האלה ספציפית עשויים מחומר שנקרא ונטר, אקס-ווינד, שזה חומר שהוא מצד אחד לא נותן לרוח להיכנס, ומצד שני כן נותן לזיעה שנוצרת לנו בתוך הנעל לצאת החוצה. אנחנו מקבלים רגל שהיא גם יבשה וגם מחוממת.
יש עוד כמה פתרונות, יש פתרונות שמקיפים למעשה רק את קצה הנעל, ופתרונות של ארדליים שיש בתוכם מיקרופליז והם גם מחממים. לחורף שלנו יש מעט מאוד ימים שבהם תצטרכו להשתמש במוצרים שמתאימים לטמפרטורות האירופאיות או לטמפרטורות המתחת לאפס. בארץ ברוב המקרים גרביים טובות יעשו את העבודה. אסף, דיברנו על קצוות הרגליים, עכשיו בואו נדבר על קצוות הידיים. גם בידיים, אם אנחנו באמת רוצים בירידה שבה ללחוץ על הברקס, אנחנו צריכים את הידיים שלנו חמות, אנחנו נשתמש בכפפות, שגם בכפפות יש לנו כמה פתרונות. יש לנו כפפות שרק מחממות, יש לנו כפפות שחוסמות את הרוח, תלוי ברמת הקור שאנחנו רוכבים בו. אנחנו רוצים קצוות ידיים, בעיקר אצבעות, חמות. הדבר השני, עוד קצוות שיש לנו של הגוף, זה הראש שלנו. אנחנו מאבדים הרבה מאוד חום דרך הראש, בעיקר בגלל שאנחנו מזיעים. אחד הפתרונות הוא כובע, או יש פתרונות לטמפרטורות גם יותר קלות שמכסות לנו גם את הפנים. הכובע, אותו דבר, מנדף זיעה, שזה מאוד מאוד חשוב לנו, בתוכו מיקרופליז. חלק מהכובעים גם חוסמים לנו את הרוח. תראו עוד פעם באיזה תנאים אתם רוכבים, תתאימו את המוצר לשימוש שלכם. אם אנחנו כבר מדברים על קצוות, שימו לב, כשאתם בוחרים בגדים, מכנסיים, חולצות, מעילים לרכיבה בחורף, חשוב מאוד שכשאנחנו מתוחים על האופניים, אופני שטח, אופני כביש, שהשרוולים לא יעלו לנו למעלה. כשאתם מודדים, תראו שהשרוולים גם בידיים וגם ברגליים מגיעים קצת יותר רחוק. ואם תשימו לב, כשאנחנו מסתכלים על מעילים, הגב קצת יותר ארוך מאשר הצד הקדמי של המעיל, כי כשאנחנו רכונים על האופניים, שהגב שלנו או החריץ לא יהיו חשופים לרוח ולא נאבד חום. ולא נחזור עם גב תפוס אחרי הרכיבה. בדיוק, מעולה. טוב, עכשיו אני רוצה להתחיל לסכם. אוקיי. אני רוצה שנדבר רגע על הרוכב הממוצע, רוכב סוף השבוע, שרוכב פעמיים בשבוע, כן רוצה לרכוב גם בחורף. מה הדברים הבסיסיים שהוא צריך, מה שנקרא עלות מינימלית ותועלת מקסימלית. מדהים. אז אני אמליץ על מה אני חושב שצריך הרוכב הזה, ואחר כך ניתן לך את נקודת המבט שלך. מה שאני רוצה להמליץ לרוכב הזה, לרוכב סוף השבוע, הוא לקנות חולצה אחת שתהיה חולצת בסיס, מחממת ומנדפת. עליה הוא יכול לשים את חולצות הרכיבה הארוכות או הקצרות שהוא קנה בקיץ ורוכב איתם כל השנה. זה ייתן לו פתרון לקור. הדבר השני שהייתי ממליץ בעיקר כדי לשמור על הברכיים הוא לקנות שרוולי רגליים שדיברנו עליהם קודם. אם יש לך עוד כמה שקלים פנויים, משהו לראש כדי לא לאבד חום, ואתה מוכן לצאת לדרך. בהמשך לדבריו של עמית, כמובן שיש לנו מוצר נוסף שזה חולצת המיקרופליז. חולצה שהיא מחממת, באמת מתאימה למזג האוויר מה שנקרא קר מאוד. כמו שאנחנו יכולים לשים לב, יש לה מיקרופליז בפנים, וככה היא יכולה לשמר את חום הגוף שלנו. יש לה כמובן כיסים מאחורה כמו חולצת רכיבה קצרה, שזה נהדר. כיס אחד נגד מים שאפשר לשריין שם טלפון, כסף, דברים חשובים. בנוסף, במהלך רכיבה אנחנו יכולים לפתוח את הרוכסן, לאוורר את הגוף, צבע זוהר בטיחותי, ואנחנו מוכנים לרכיבה. אסף, תודה רבה שבאת, אני מאוד מאוד מודה לך. לעונג הוא לי תמיד. אני מקווה שגם לך יהיו הרבה רכיבות, ואני מקווה שגם לכם יהיה הרבה רכיבות. אם אהבתם את הסרטון הזה, אתם יכולים ליהנות מאוד, סרטוני הדרכה, סרטוני מידע על אביזרים, על מה צריך לעשות לפני, אחרי רכיבה. כל הדברים האלה אתם יכולים למצוא בקישור שנמצא מעל או מתחת לסרטון. דבר נוסף, אתם יותר ממוזמנים להשאיר הערות שלכם, אם יש לכם עוד מידע שיכול לעזור לרוכבים אחרים, וגם לנו, גם אנחנו לא יודעים הכל. ברור. בתגובות לסרטון הזה, ומאוד מאוד נשמח לשמוע את דעתכם. אנחנו מקווים שיהיו לכם הרבה רכיבות נעימות גם בחורף,
ונתראה בסרטונים הבאים. תודה רבה, ביי. תודה ולהתראות.